רעיון אחד מאוד חשוב, זה להפוך את השיחה על המצב הנפשי והרגשי שלנו למשהו שהוא נורמלי. לא כל פעם ששואלים אותנו מה המצב, להגיד בסדר או סבבה. לפעמים להגיד אני קצת עייף. לפעמים להגיד היה לי היום מבחן ממש קשה ואני מרוקן מנטלית, אין לי כוח יותר. לפעמים להגיד רבתי עם חברים שלי או עם הבת זוג שלי או הבן זוג שלי ואני פשוט שבור. לפעמים להגיד הכלב שלי חולה, טפו טפו טפו. דברים כאלה משפיעים לנו על היום יום וחשוב שנדע לשתף אותם. לא לצפות שזה יבוא מהספורטאים או מהמאמנים. לתת למנהל או למאמן הראשי לחלוק דברים כאלה כדי להראות שזה משהו שעושים פה באופן קבוע, שזה מקובל ואפילו רצוי.